בוקר מעונן, כתבה ריקי זקן. איזה בר מזל אני, התעוררתי וראיתי עננים. ענני נוצה, תלויים, עננים לבנים, בשמיים כחולים. איזה בר מזל אני, כי בדיוק הגיע רוח, נשבה בין ענני הנוצה שלי. וכעת הם מטיילים בשמיים כחולים. איזה בר מזל אני, בדיוק השמש החליטה לצאת לומר שלום לעננים. איזה בר מזל אני, ראיתי עננים לבנים של אושר כאשר השמש יצאה הבוקר. איזה בר מזל אני, התעוררתי. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת. ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן, אמרתי לאימא כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ. סביב העץ הפרחים מכוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר
אז אמא אמרה, לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל, בין גברת לאדון. אני ילד עם בלון, ואמא שדואגת לי המון. העץ של אדם, כתבה ריקי זקן. יצאה לה קרן שמש, ויצא לו אדם אל היער, עם כף ומעדר, ונטע קטן אשר מצא בחצר. צעד אדם עם קרן שמש ושיר בלב, צעד אדם אל היער שהוא כה אוהב. הגיע אדם ליער, וביער העצים נעימים, מסבירים לו פנים. היער חוגג עם צליל וצבע, כל היער מקושט, ושקדיות מציצות מבשרות את ט"ו בשבט. אדם קורע ברך אל האדמה, קטן מול העצים, גבוהי הקומה, חופר עם הכף, גומה. מעדר פה ושם, ואומר לנטע, בשנה הבאה תהיה כמותם, גבירתן רם קומה, כמו העצים כולם. הוא בא לנטוע עץ ביער, שיצחק וישיר עם כל עצי הכפר ועם עצי העיר. הוא בא לנטוע עץ אחד, להיות עץ מיוחד. בין העצים כולם יהיה זה העץ רק שלו, ואדם יהיה שם תמיד בשבילו, והוא בשביל אדם. הוא בא לנטוע עץ אחד בין העצים כולם, והוא של העץ, והעץ של אדם. לרוץ יחד, כתבה ריקי זקן. חברי נסע רחוק לטייל בארצות הסתיו, ועכשיו הוא שב, אין צורך בעוד מכתב, הוא שב. אז שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה, כשראיתי אותך. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך שחיכיתי לך. כי היית חסר, כי אתה חבר. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך, התגעגעתי אליך. כי הרגשתי מנקצוץ מוזר בלב, ככה זה כשאתה אוהב. ומהסתיו, מה הבאת? ספר. והזמן, האם עבר לך מהר? עכשיו אתה יכול להסתכל לי בעיניים ולומר שלא שכחת,
ולומר שגם אתה התגעגעת, כי חזרת. זוכר, שיחקנו כאן תופסת, רגע לפני שנסעת. רצת מהר, נגד הרוח. הרוח ליטפה לך פנים וצוואר, וכשתפסתי אותך, היית מאושר. רצית להיות התופס, אמרתי אי אפשר. הקיץ נגמר, צריך לרוץ למקום אחר. השארת אותי בקיץ ונסעת אל הסתיו, ועכשיו אין צורך בעוד מכתב. שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה כשראיתי אותך. ואנו יכולים להסתכל זה לזו בעיניים, לשלב ידיים ולרוץ יחד. צמד חמד, כתבה ריקי זקן. אהבה היא באה פתאום, מוצאת על ידך מקום ומתיישבת, אומרת שלום, תודה בעד המקום, נוכל להיות שותפים מהיום. נהיה צמד חמד, נהיה אלופים, כי רק כשאוהבים, רק ככה מנצחים. היא רוצה להיות שותפה, להיות חלק במשחק שלך, ולשמור על הסוד שלך. והיא תספר סודות משלה, שלאף אחד אחר היא לא מגלה. נהיה צמד חמד, נהיה אלופים, כי רק שאוהבים, רק ככה מנצחים. אדון עם פפיון, כתבה ריקי זקן. מר גורו, אדון עם פפיון, יוצא מן הבית והוא נראה טוב, לצאת אל הרחוב. מביט למראה, מיישר פפיון, מחייך למראה, והמראה מחייכת לו. יש לו רק מילים טובות להגיד, וזה הכל, אחרת הוא לא יכול. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מין גורו שכזה. מתעורר לו כך בשקט, מציץ על העולם, מקשיב לקולות ויודע שהיום יהיה מושלם. וכל מי שעובר מולו יודע, כי רואה בו מחייך, והוא רוצה שתחייך גם אתה, אז לפעמים הוא מתלוצץ. אבל מר גורו לא לץ, לגורו יש רק מילים טובות להגיד, גם לפרח, גם לעץ.
כזה הוא גורו, הוא כזה. נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מין גורו שכזה. מר גורו, אדון, עם פפיון, תמיד בפיו, יש לו פזמון, לרגע ראשון ולרגע אחרון. והוא צועד לו ברחוב, זורע טוב מטוב, למר גורו תמיד יש רק מילים טובות להגיד. והוא אומר, זה לא נורא, גם אם קרה מה שהוא רע, גם אם זה רגע קטן של עצב שהחליט לבוא לעת ערב. תשמור בלב ואל תשכח, השמש מחר תזרח. גורו אומר, תשמח, כי אתה יפה, יפה כך, כל כך. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה ותראה שזה כיף להיות מין גורו שכזה. נקודות אור, כתבה ריקי זקן. נקודות של אור הן נקודות חזקות, הן יודעות לגרש את החושך, לגרש את הקור. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור כל חבר, הן עוזרות להתגבר. על כל מעשה טוב עוד נקודה של אור נשלחת, יפה ובלתי נשכחת. על כל שיר וציור הבאים מן הלב נקודה של אור יורדת, מוסיפה אור אוהב. נקודות של אור הן נקודות חזקות, הן המנצחות. עם כל שיח נעים, עם כל ריקוד נחמד, באות נקודות של אור אל כל אחד. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור. מותק של חיוך, כתבה ריקי זקן. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, אני עומד מול הראי עם החושך מדבר ומשאיר אותי ער. הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, תמיד ממהר, חייב לברוח למקום אחר, לפני שהוא בורח, הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה, רואים מותק של פנים. אפילו נר דקיק מדליק חושך גדול,
מביא צללית אחת, אחר כך גם היא הולכת. הצללית אינה נשארת. הצללית באה עם החושך לבקר, ממהרת למקום אחר. וכשנראה לי שהכל בסדר, אני מרגיש לבד כשהצללית עוזבת את החדר. הצללית לא באה להישאר, הצללית היא אורחת, היא רק באה לבקר. מזמינה אותי לרקוד איתה מול הראי ועוזבת, לא לפני שהיא אומרת: יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, מחר נראה רחוק ובלתי אפשרי, אני עומד מול הראי. ובא קרן אור להעיר, ובבועה של ילד קטן רוקד ושר כמו זמיר. קרן אור דקיקה ומחייכת, אם תרצה חזק, היא אומרת, שהיא נשארת. היא אומרת: יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, הוא בורח למקום אחר. יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. איש הכובעים, כתבה ריקי זקן. בתוך בית גדול עם חלונות שקופים גבוהים, גר איש נחמד ויש לו תחביב. האיש אוהב להחליף כובעים, כולם יודעים שבלי להגזים, יש לו לאיש מיליון כובעים. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. כל בוקר עומד האיש מול חלונות שקופים גבוהים, בואה החוצה, בודק את מזג האוויר, אם נעים, אם סוער, וחובש את הכובע המתאים לו ביותר. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. יצא האיש עם כובע צמר והשמש בחוץ, היום לא סוער. קראנו לו: אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת. אך האיש אמר: בבקשה, דברו איתי מחר, כי היום קר לי, קר. יצא האיש ביום סוער עם כובע מצחייה. קראנו לו: אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת, השמש היום אחרי הענן. הוא אמר: אצלי היום שמש, היום אני מרגיש מאושר. איזה יופי, מה נעים לפגוש את איש הכובעים, בכל כובע יש לו סיפורים אחרים, שאפשר לשמוע עד הלילה אם לא ממהרים. והוא מספר לכל שואל באהבה על מסעו של כל כובע
למה הצורה? למה הצבע? יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל צבע, בכל צורה. הוא איש הכובעים, יש לו תחביב, האיש אוהב להחליף כובעים, וזה נחמד, וזה נעים. כשאני חופר, כתבה ריקי זקן. כשאני חופר בחול, אני רק חופר. לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. חופר עם כף וכפותיים, חופר עמוק עד שמוצא מים. ואז אני חופר תעלות, ובודק שכל הדלתות שחפרתי פתוחות. מחכה שיעברו שם המים, בינתיים מגניב מבט לים ולשמיים, בינתיים מוסיף חומה ושני ערים, וגם שם המים עוברים. כשאני חופר בחול, אני רק חופר, לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. אם אתה רוצה, אתה יכול לבוא לחפור לידי, עד שבתוך התעלות ידך תפגוש את ידי. אל השמש, כתבה ריקי זקן. רות צועדת אל השמש, יש לה מסלול ידוע מראש, מסומן בקו דק שקוף ודמיוני, שרק רות יכולה לראות. אף פעם היא לא משאירה עקבות, רות צועדת אל השמש כל יום, מגיעה עד השמש לומר לה שלום, לומר שיהיה כל טוב, ומבטיחה מחר לשוב. רות צועדת אל השמש, טובה אליה הדרך, צועדת בצעדים קטנים, ולאחור אינה מסובבת את הפנים. את השמש מנשקת, אם השמש מסתובבת וחוזרת. יש לה מסלול ידוע מראש, מסומן בקו דק שקוף ודמיוני, שרק רות יכולה לראות. והיא חוזרת, מאושרת, כל יום רות צועדת אל השמש. שלומית והחבצלת, כתבה ריקי זקן. זה קורה כל שנה בסתיו, שלומית וחבצלת חוגגות יום הולדת. החבצלת של שלומית מלבלבת בסתיו, היא מתעוררת לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון, שושנת העמקים, את ריחה אליה אוספת שלומית.
גם היא כחבצלת, בסתיו חוגגת, יום הולדת, לה, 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 ולחבצלת שלה, לה, לה. מחייכת שלומית לחבצלת, מזמינה אותה לרקוד, שרה לחבצלת בקול, המנצח, לוקח, הכל. זה קורה כל שנה, בסתיו. איש עם כלב, כתבה ריקי זקן. שדה של עננים בשמיים ואיש עם כלב יוצאים לטיול בשניים. והשחר מפציע, השמש בקרוב תגיע. האיש חולמני מביט בשדה של עננים, וכלבו קופץ שמח, צועד צמוד לאיש ולא בורח. השחר נפרד מהירח, הכלב עובר משיח אל שיח, מרחרח. ואיש חולמני מבקר בשדה של עננים, מענן לענן, מדלג ומבין, אין סוף לעננים. וכשאלו יתפזרו, יבואו אחרים. אין סוף לשמיים, אין סוף לעננים. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ועפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת, חלש ומהר, חילזון מוצא מניים, בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר.
להיות שמח. כתבה ריקי זקן. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, קורץ ממגלשה, אך הברך התנגשה. במי, במה, לא יודע. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, מריח מתוך פרח, אך האצבע נתקרה. והפרח כה יפה, לא נראה שהוא דוקר. אתה ממהר למקום אחר, להיות שמח ולדעת להיזהר. א', אני אוהב. כתבה ריקי זקן. א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א', ראשונה, אני אוהב תמיד בהתחלה. א', אהבה, היתר אחר כך בא. בא גם דה והה. אבל א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. יש לי לב. כתבה ריקי זקן. יש לי עיניים להביט בבריאת העולם, ביופיו של עולם. יש לי אוזניים לשמוע מנגינה. יש לי לב להרגיש את המנגינה היטב. יש לי ראש חושב, היודע לחשב. יש לי אצבעות רכות ללטף כל פרח. יש לי פה צוחק כאשר אני שמח. יש לי אהבה, היא נמצאת בכל מקום, בעיניים, באוזניים ובין האצבעות. בבריאת העולם, ביופיו של עולם. מבט לשמיים. כתבה ריקי זקן. אני עוצר להתבונן בשמיים.
והזמן כמו נעצר. עכשיו הכל אפשר. בשמיים אין גבולות, רק ציפורים עפות עפות, חדות חידות. ואני מנסה לענות, לא בטוח אם הציפורים אותי שומעות. בשמיים אין עפות, כל היום שורות שורות, בלילה הציפורים נחות. אני עוצר להתבונן בשמיים, שם אפשר בלי מילים. רק עננים מתגלגלים, עננים בישונים, בשמיים נעים נעים. עננים חולפים ושוב באים, לא עוצרים, תודה אומרים. עננים מזכירים, עצרת להתבונן, כעת עליך להמשיך. ניוטון וכוח המשיכה. כתבה ריקי זקן. יום ראשון ראה ניוטון את השמש בחלון. יצא ניוטון לטיולון. השמש נחה על דשא ירוק, ציוצים מגיעים מרחוק. ניוטון שקע בחלומות. שוכב בין שמש לירח, באפו נעים הריח, ניוטון שמח. בין ירוק ובין פרחים, בין עצי התפוחים. ישב, נשען לאחור, ונח. ואופס, מוטרח, מהעץ צנח, תפוח. ואופס, מוטרח, זה היה מהר כל כך. ניוטון את מחשבותיו האחרות שכח, וחשב רק על התפוח שצנח על הקרקע במאונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך צונח תפוח במאונח? לא לצדדים, לא למרומים. נושר לו תפוח במאונח, לקרקע צונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך? ניוטון צפה בכוכבים, החל בחישובים. מצא וגילה ושיתף את כולם שיש כוח משיכה בעולם.